אז מה מדברים היום? Perfume of Silence? מה אתה אומר? אתה הבוס. הבוס, יש לנו בוס אחד, ושנינו אנחנו עובדים את זה. אז אתה הבוס. אז אתה הבוס, אני הבוס, אתה הבוס, שנינו הבוס. אתה יודע, אולי מה שאמרת לי בדרך, על הנושא הזה, שמשום משיג המון אנשים, על היחס בין עבודה פנימית, או דיוק של באדם שהוא מתברר בדברים שלו, לבין שיווק, כל עבודה חיצונית, שכמו שקראת לזה, כרטיס על הדלת, או פרסומת על הדלת, יש הרבה אנשים, יש איזשהו בלבור כזה. אז מחשבות... מחשבות שלי, אנחנו בעידן אחר, שמצד אחד אנחנו באמת רוצים לשווק את הדברים, ולא רוצים להיות אגרסיביים, או לדחוף דברים יותר מדי. ואז צריך למצוא את השיווי משקל הדין הזה, כן? כי הרשתות החברתיות היום זה באמת ככה, ככה העולם עובד, כן? אז אני חושב שצריך, באמת כמו שאמרתי, לשים איזשהו שלט על הדלת. לבד אני תמיד שלט על הדלת, אנשים, מי ששומע אותם לא מבין, אנחנו דיברנו מנים. אם יש לך אתר, או זה מה שאני עושה, וזה מה שאני מייצג, וזה מה שמעניין אותי, וזה מה שאני מוכר, ולעשות שיווק שהוא לא אגרסיבי, שהוא לא מניפולטיבי, שהוא לא... שאתה באמת כותב מה אתה מביא שם ומה אתה מעביר, מה אתה מעביר בתוך המקום הזה בצורה כמה שיותר שקופה שאנשים יבינו שמי שאתה רוצה שיגיע אליך יגיע אליך ולעשות את הדברים עד הצד הטוב ביותר וזהו, לשחרר את זה, כן? כן? לשחרר את זה שם. עניין לא להתרגש, לא להיכנס למקום הזה על החוץ או יש הרבה אנשים שעובדים בשיווק שעושים כל מיני מעין מניפולציות על האנשים, אתה יודע, כל ה... זה מגיע בעצם מפחד. כל מיני טריקים כאלה, איך אני אתפוס את הבן אדם, כל מיני, יש להם אסטרטגיות כאלו, שזה עובד, כן? כי למוח האנושי יש, הוא נמשך לדברים מסוימים. אני מנסה להימנע מהדברים, פשוט להגיד, זה מה שאני עושה. כן חשוב אסתטיקה, ושזה יהיה נעים לעין, ושייצג את הדברים. כל השאר כבר לא תלוי בי, אתה יודע. כן, סוף סוף. אני חושב שבאמת, באמת, אולי המקום שמחבר את את השיחה, כאילו, כביכול יותר חיצונית שדבר על השיווק, לנקודה פנימית יותר, זה המקום של הפעילוך, של המלוכה הפנימית, של להיות מונח, מונח ונח במה שאתה עושה, ומשם לצאת החוצה ולעשות את הדברים שצריך בתוך העולם, אבל לא בתור מקום שכאילו, זה הישועה שלי, עכשיו אני אשים איתי אבי על הדבר הזה, וזה מה שיפתור את הבעיה. אני תמיד חוזר למקום שאני מסופק, אני שמח, אני עושה דברים מתוך חופש ומתוך אהבה, לא כדי למלא את עצמי מבחוץ, אלא כדי להביע את האהבה שיש בתוכי, כדי להביע את הדברים שאני מביא, כדי להביע אמת או יופי או שמחה. זה הכל כמו מיקס כזה, זה כאילו כל אחד צריך לראות את הנקודה אצלו. כן, ולא לעשות את זה כדי להשיג משהו, אם אני עכשיו... למכור עוד 1,000 כרטיסים, אני לא אהיה יותר שמח ממה שאני עכשיו. זה הכל בסדר. זה לא שצריך להגיד בעולם. לא אמת. אני עכשיו אשיג למכור עוד 1,000 כרטיסים, הכל יסתדר. כן, כי זה לא, עכשיו זה המקום הכי שמח שאני אהיה בו בחיים, אנחנו תמיד עכשיו. כן, תמיד עכשיו. תמיד עכשיו, ואם אני אמכור עוד 1,000 כרטיסים, זה לא יהפוך אותי לכלום, אבל מצד שני כן צריך ליהנות בחיים ו... לחגוג אותם ולהביא את מה שאנחנו עושים, אבל הדרך זה מה שחשוב, לא המטרות. אז הדרך היא כיפית. שתמשיך ליהנות בדרך הכיפית, תמשיך לעשות דברים טובים, דברים של ה-perfume of silence שאמרת, הניחוח הזה, הניחוח של השקט שנזכה להעמיק בתוכנו ובאחרים. תודה רבה.